היי. בוא מהר, תאכל משהו קטן. וואי, תודה, אבל לא יודע, אני לא כל כך רעב. מה קורה, אגב? מה זה שם, קריחוני? יש בלי ביצה? כן, כן. הוא כאן מתחמם. יופי, בסדר. טוב, יאללה, ביי. טוב, הם עוד שנייה פה. לא מתייבש לי הפה. בטוחה שאין שתייה לא מוגזת. אתה צריך עזרה? לא, אני מסתדר. בוא, אני אעזור לך. בוא. הלו, היי, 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 לא לגעת. כל רגע זה מתי זהב, אסור שיהיו פה טעויות. טוב, טוב, לא משנה, אני מסתדר לבד, באמת. תן, תן לי. תעשי לי טוב, אני עושה את זה מגיל 10. אכפת לך להחזיק את זה שנייה? There is. Hey. Hi, hi. Nice to meet you. I'm Agam, the assistant manager. May I introduce you to our local star, Lirón. Lirón. No. No, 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 no. No. Lirón. Lirón. Yeah. Pleased to meet you. Lirón Vito, ladies and gentlemen. Yeah.